מיד שחקני שתי הקבוצות יעלו אל קר הדשא. הירוק לבן נפרס ביציעים, יש כאן גם נוכחות מרשימה של אוהדים אדומים שהגיעו מהדרום כדי לעודד את האלופה. הפועל באר שבע כרגע עם 2 ניצחונות ותיקו אחרי 3 מחזורים. מכבי חיפה טעמה מהכל, ניצחון במחזור הראשון, הפסד במחזור השני ותיקו במחזור השלישי, ומן הסתם היא לא רוצה לאבד קשר עם הצמרת הגבוהה, ולכן חשוב לה מאוד, בוני, להשאיר כאן לפחות נקודה הערב, לפחות נקודה. היא צריכה, בשביל להשאיר לעצמה נקודה, היא חייבת קודם כל להפקיע שערים. דיברת על הטבלה שלהם, אתה מסתכל על המיקום שלהם, אתה רואה שהם כבשו בסך הכל 2 שערים ב4 משחקים, מה שאומר שמבחינתם הם במצב מאוד מאוד לא פשוט. כמובן המשחק הרביעי שלהם הוא היום, אבל הם לא כובשים מספיק, ומעניין יהיה לראות באמת האם ההרכב הזה שהוא משחק עם השחקנים שהוא בוחר יביא לו גם את התפוקה בחלק הקדמי, כי אני מסכים עם זה שלמכבי חיפה בחלק הקדמי יש שחקנים איכותיים וטובים. שיתוף הפעולה בין ורייטי למכבי חיפה נמשך, והיום מארחים כאן את רז שניאור, בן ה-16, רז לקוי שמיעה, לומד בחינוך המיוחד, ומכבי חיפה מחבקת אותו, ואנחנו רק יכולים לברך על הדבר הזה. כן, אנחנו רואים את אודי אנג'ל שנים, תמיד. ורייטי ישראל, עם כמובן. ורייטי ישראל, מבורך. הקהל של מכבי חיפה, מה כבר לא נאמר עליו, הוא כל משחק בית מצליח להפתיע אותנו מחדש עם האמצעים, עם אמצעי העידוד הנהדרים שלו, עם השירה האדירה. זה בדיוק מה שקבוצת כדורגל צריכה, קהל שידחוף אותה גם ברגעים קשים, ובוני, זה לא סוד, יש לא מעט רגעים קשים למכבי חיפה. זה נכון, אבל מכבי חיפה הוא מועדון גדול, ואנחנו רואים גם את כמות הקהל שהוא שולח למגרשים, וגם כמובן יש פה שילוב ברור, המתקנים האיכותיים, יש פה הרבה יותר חוויה צביעה לצופים, וגם חוויה לאותם מועדים שבאים בהמוניהם ומובילים את הקבוצה שלהם למשחק. אז הנה ה-11 של מולנשטיין, לויטה בשער, קיינן, וליאנטה, קגלמאכר ומוסה רביעייה אחורית, נטע לביא יחד עם וצק וקיאט בקישור, אסמאעיל ריאן וברמוט באגפים, ורוקאביצה היום החלוץ המרכזי. אז דיברנו על המערך של מולנשטיין, זה 4-3-3, כאשר לב הקבוצה, הקישור, 3 השחקנים שהוא מוקמים שם, הם המפתח בעיניי למשחק היום. לביא, וצק וקיאט, אלה האנשים שבוני מסמן. דקל קיינן הוא הקפטן של מכבי חיפה, מאור מליקסון הוא הקפטן של הפועל באר שבע, איתן שמואלביץ' ינהל את המשחק הזה, יעזרו לו עמיחי מוזס, אגי מצנבר, אורל גרינפלד יהיה השופט הרביעי, ושופטי הרחבה הם אדלר ונאל עודה. ועכשיו נקבל את המערך של ברק בכר, דודו גורש כרגיל בין הקורות, ברביעייה האחורית נמצא את בן ביטון, את מיגל ויטור, את שיר צדק ואת בן תורג'מן. השלישייה באמצע, אובן, אוגו ורדי. צמד המאורים, בוזגלו את מליקסון, יחד עם וואקמה. אז מבחינת המערך הזה, כמובן, יעלום, כאשר דיברנו על כך שבחלק הקדמי הוא משחק בכר ללא חלוץ טיפוסי קלאסי, אבל בסך הכל אני חושב שגם במערך שלו, בקישור עמיחי, הוא מעבה אותו עם 3 שחקנים משמעותיים. פירס מוגרבי הוא השם הבולט על הספסל של מכבי חיפה, אבל גם גליינור פלט ששיחק בעבר בבאר שבע ירצה לתת את שלו היום. בצד השני ראינו את מיכאל אוחנה שהצטרף לא מזמן מאשדוד, ואת לוסיו ואת לובה בראון ואת לואי טאי. יש לבכר סגל ארוך, ויהיה מאוד מעניין לראות אם סוף סוף הפועל באר שבע תחת הדרכתו של ברק בכר מצליחה גם לנצח את מכבי חיפה. זה קרה כבר העונה בסופרקאפ, באלוף האלופים. מכבי חיפה הובילה 2-0, באר שבע עשתה מהפך. נראה מה יוליד הערב הזה. הכל מוכן לשריקה של איתן שמואלביץ', המחזור הרביעי, משחק מרכזי, לא יכולנו לבקש יותר מבטיח ומרתק משתי הקבוצות שאנחנו מקבלים הערב. מכבי חיפה מארחת את אלופת ישראל, הפועל באר שבע. החיפאים בירוק לבן תוקפים את השער שמשמאל, וכבר הכדור הראשון מגיע מבליאנטה לשוער שלו עד לויטה. נטע לביא לא היה בהרכב הראשון של מולנשטיין
במחזור הראשון, אבל לאט לאט הוא חוזר להיכן שהוא צריך להיות בין ה-11 הפותחים. איזה שחקן צעיר ומוכשר מכבי חיפה גידלה, נטע לביא. זהו מוסא, המגן הקרואטי שהצטרף למכבי חיפה וערך את הפרמיירה שלו בשבוע שעבר. הוא עכשיו עושה עבירה ברורה על מאור בוזגלו ושמואלביץ' שורק. אכן עבירה. שיר צדק התחיל לפתח שיתוף פעולה באמת מצוין עם הבלם הפורטוגלי שמשחק לצידו, מיגל ויטור. באר שבע לא סופגת עדיין כשוויטור על המגרש בכל המסגרות. באר שבע מאוד מתואמת בחלק האחורי שלה, וממשחק למשחק הם ממש משחקים על עיוור, והוא באמת מבחינת הליהוק שלו, ליהוק מעולה. כדור לא מדויק לעבר ריאן, שער של בן תורג'מן, כדור חוץ. גם תורג'מן חוזר להרכב במקום ההונגרי קורות, שראינו שגם לו יש יכולות טובות מאוד. שיחק מצוין במילאן. בן ביטון. אובן. רצק מתקל אותו. אנחנו נראה את זה לאורך המשחק. אנחנו נראה את שחקני הקישור של חיפה מתקיפים ותוקפים את שחקני הקישור של שחקני מכבי חיפה. שים לב לקו ההגנה של מכבי חיפה, בוני, קו אחד לגמרי. כן, בסדר, זה קלאסי, צריך להיות קו של 4 שחקנים, זה המערך שהם משחקים. אבל מבחינת באר שבע תפקיד את המשחק שלה בהנעת כדור, והתפקיד של שחקני חיפה שהולכים עכשיו לאחור זה לצופף, כדי לנסות באמת, כפי שאמרנו לפני המשחק, לצאת בהתקפות מתפרצות קדימה, ולא במשחק מסודר. תורג'מן מחזיר לויטור. בן ביטון. כדור חזק מדי עבור בוזגלו. נוחת אצל לויטור. מכבי חיפה היא הקבוצה היחידה שהפועל באר שבע לא הצליחה לנצח בעונה שעברה. הם נפגשו לא מעט פעמים. לויטה כמעט מסתבך שם, ואליאנטה מעיף את הכדור לקרן, ומכבי חיפה צריכה להיזהר מהדברים האלה. אבל ראית, 3 שחקנים של באר שבע לחצו, ברגע שהכדור הגיע לדקל קינן, הפס שלו בעייתי, ברגע שהפס שלו בעייתי, מסבך את כל העניין, והפס הראשון, גם של לויטה, לא תמיד אתה חייב להניע את הכדור ולהתחיל מאחור אם אתה רואה שהשחקנים שלך סגורים. בוזגלו יגביה את הקרן הראשונה במשחק בזכות הפועל באר שבע. אז זה לוקח כל כך הרבה זמן. שמואלביץ' מזהיר שחקנים לא לתפוס אחד בשני בחולצה. אובן ומוסא שם צמודים ממש סמוך לשוער של מכבי חיפה. אבל תראה, ויטור לא מכוסה בעמידה הזו, הוא צמוד לשחקן של באר שבע, הנה לצדק, והם הולכים לעשות תנועה מסוימת פה. בוא נראה, אחרי הרבה הכנות, מה יוצא מהקרן הזאת של בוזגלו. רועי קהת מגיע ראשון ומרחיק. רועי קהת, אולי אתם לא זוכרים, אבל הייתה לו אפיזודה קצרה בהפועל באר שבע. ועכשיו הוא נגדה, והוא שחקן חשוב מאוד במכבי חיפה. עמיחי, זו הייתה התקפה שעליה דיברתי, על משחק מעבר מהיר שמתאים מבחינת מכבי חיפה. הסיומת לא מספיק טובה, אבל אני מניח שזה דפוס שנראה לאורך כל המשחק. יחזיר את הכדור להפועל באר שבע. דודו
גורש יתחיל את ההתקפה. 5 דקות של כדורגל, עדיין לא קורה שום דבר דרמטי. ראו מהרן רדי. איזו כניסה של מוסה, כבר פעם שנייה שהוא מפרק את בוזגלו, ואו ששמואלביץ' עכשיו אומר לו, חביבי, פעם אחרונה, או שזה כבר השלב שאפשר להוציא צהוב. על עבירה כזאת אפשר להוציא צהוב. אני לא מבין בכלל על מה יש לו לחשוב. זו עבירה של כרטיס צהוב. שחקן מאחור, ברגע שאתה גולש לו זה פאול, מה יש בכלל לדבר עם צהוב? שמואלביץ' הלך על הגרסה האנגלית שנותנת לשחק. אין לי בעיה עם זה, אתה יודע מה? אני בטוח שגם מוסה מבין שלא כדאי לו יותר להתעסק עם השופט. בינתיים אובן וקיינן שם מתעמתים. כן, הבעיה של מכבי חיפה בשנים האחרונות הייתה שהיא מאבדת קשר עם הצמרת כבר במחזורים הראשונים, ואתה רואה שהיא מאוד ברוכה, היא לא רוצה שזה יקרה לה גם עכשיו, ואתה יודע, הפסד גורר הפסד, והיום אסור למכבי חיפה להפסיד. קגלמאכר נוגח את זה לכיוון הלא נכון, וזו טעות של המגן היום של מכבי חיפה, הוא לא מגן. הנה הכניסה המצוינת פנימה, ובהפועל באר שבע כמעט מענישה את מכבי חיפה שפתחה את המשחק הזה מאוד מבולבלת בחלק האחורי. מבולבלת ומאוססת, ואנחנו ראינו את מליקסון איחר בשנייה כדי לגמור את המהלך הזה. קרן שנייה לזכות הפועל באר שבע. מליקסון ובוזגלו ליד הכדור. עכשיו מוסה עוסק עם אובן. וכדאי לו למגן הקרואטי של מכבי חיפה ככה להירגע קצת כדי לא לחטוף צהוב מהיר, ואולי גם יותר מזה. מיגל ויטור הולך שמאלה לתורג'מן. וואקמה מחפש להכניס כדור פנימה, מכבי חיפה לא נותנת. ואצק עכשיו לקהת. לוי, קביצה גם ככה היה במבדל. אולי עכשיו, ואצק, כדור טוב, ריאן ינסה להגיע עם המהירות שלו, גורש יוצא אליו ונוגע בכדור. יש קרן לזכות מכבי חיפה, זה היה מסוכן. בהחלט התקפה מסוכנת של חיפה, שוב משחק מעבר מהיר ברגע שהכדור נופל בין שני השחקנים והשוער. זו הרצועה הכי מסוכנת, אבל גורש מגיב טוב כאן, ואנחנו רואים, זה כבר פעם שנייה שמכבי חיפה מצליחה לסכן את באר שבע ביציאות מהירות. קרן ראשונה לזכות הירוקים, גילי ורמוט מגביה את הכדור, מסובב אותו טוב מאוד, עוד נגיחה פנימה, יש שם מספיק ירוקים, אבל הנגיחה של קיינן לא מספיק חזקה, זה נוחת בידיים של גורש, בכל מקרה היה שם נבדל. רוגו לרדי, ביטון, חסימה יפה של נטע לוי, עכשיו מוסה לבצק, שוב לוי, בורח לביטון, בורח גם לרדי, מוסר טוב לרוקביצה, רוקביצה מהיר מאוד, נכנס טוב לרחבה ומחטיא את המסגרת. הוא היה צריך למסור, הוא ניסה לבעוט, אבל ההתקפה של חיפה עדיין בחיים. עוד כדור עולה לרחבה, חזק מדי, והנה אפשר לומר שמכבי חיפה גם הגיעה למשחק. תראה, מכבי חיפה הגיעה למשחק, אבל מי שמאוד מאוד דומיננטי זה נטע לוי. נטע לוי מרוויח את הכדור, וברגע שהוא מרוויח אותו הוא עושה את הדריבל ומזין את הכדור מצוין לרוקביצה. אנחנו רואים כאן את רוקביצה עם המהירות שלו, כאשר הוא מצליח לעבור ומרים את הראש, כפי שאמרת, לא מספיק טוב, היה לו כתובת לשחקן, לא מסר, אבל בהחלט אנחנו רואים שחיפה
מצליחה לשבש גם את המשחק של באר שבע. באר שבע עדיין לא נכנסה למשחק אחרי 10 דקות. רדי משאיר את זה לבן ביטון. וליאנטה דוחף שם את בוזגלו, הפעם אין שריקה. אין שריקה. נקי לגמרי, עמיחי. מוסה עכשיו מחזיר את זה לווליאנטה. וצק, סיבוב יפה של הצ'כי. הנה המסירה לוורמוט. עדיין גילי ורמוט, יופי של סיבוב. רועי קיאט מחזיר לו. ורמוט שואל, איפה אתם חברים? ומוצא את האיש הפנוי, מוסה. ההגבהה שלו מורחקת. והנה ההזדמנות של ורמוט, בועט את זה חלש מדי, אבל גם הפעם יש נגיעה באר שבעית, עוד קרן למכבי חיפה, שככה בשקט הגיע לשתי הזדמנויות מצוינות. אבל אתה יודע, הזכרת את ורמוט, כשחיפה תוקפת הוא מוקם לא על האגף, הוא מוקם במרכז, הוא מסוכן, וכאן הוא מקבל את הריבאונד וכמעט מתרגם אותו לשער, אבל בסך הכל הוא בא טוב למשחק, בוודאי כאשר הוא משחק במרכז, מתחת לחלוצים. עוד קרן תעלה עכשיו לרחבה של גורש, היא בקושי מגיעה, מכאן יהיה יותר קל. הנה הגבהה, קינן עולה שם, אין שריקה, יש שריקה לעבירה על השוער של באר שבע. הגבהה נהדרת של רוקאביצה. יש כאן עבירה. בהחלט קינן שם ידיים על השוער וזה אסור. אבל אתה רואה, בדקות הראשונות של המשחק, גורש פותח טוב את המשחק. הוא מציל שער אחד, הוא קולט את הכדורים, הוא מרגיע את השחקנים שלו מאחור. מבחינת באר שבע אמרתי, אני לא בטוח שהמערך הזה הוא נכון, המערך שבו הם פתחו. תורג'מן, וואקמה. הוגו עכשיו עם כדור חזק, אין שם, יש שם נבדל של אובן. מאובן בא קו שני בתנועה עצמה. גל קטנטן של הרומני. עד לויטה, האיש הועדף על פניו של ולדימיר סטויקוביץ', השוער הסרבי שעזב את מכבי חיפה אחרי שנתיים. יצא בית חדש בצ'מפיונשיפ, ליגת המשנה באנגליה בנוטינגהאם פורסט. אגב, גם לויטה שיחק בהפועל באר שבע בעונת 2011-2012, אחרי האפיזודה ההולנדית שלו, הייתה לו עונה אחת לא רעה בכלל בהפועל באר שבע. קינן עוזב את הכדור והוא ישלם על זה ביוקר כי בוזגלו יפקיע. שער גדול! איזו הגנה אומללה עכשיו הייתה למכבי חיפה, ואיזה חלוץ גדול, מאור בוזגלו, כמו חלוץ, לא קשר, חלוץ אמיתי. הפועל באר שבע 1, מכבי חיפה 0. אז מבחינת בכר הוא מקבל את התשובה, אנחנו מקבלים את התשובה במהלך האחרון כאשר בוזגלו מנצל טעות קשה של דקל קינן, אבל זה לא מבטל את מה שהוא עושה כאן. כאן הכדור הוא כדור ארוך, כאן הטעות, קינן משאיר את הכדור, אני לא מבין מדוע, ובוזגלו תוקף את לויטה, נגיעה נהדרת, ודיברתי לפני המשחק, הוא בוער, הוא האחרון שבכלל היה צריך לחשוב לא לשלב אותו במשחק, והוא עושה את זה מצוין, זה שער רך, טעות קשה של דקל קינן, וחיפה שפתחה טוב מאוד את המשחק, מוצאת את עצמה עכשיו בפיגור 1-0, כדור ארוך, תשמע, זה כדור שהוא חייב לקחת אותו, אין שום סיבה שהדבר הזה יהפוך לשער. שער ראשון העונה בליגה למאור בוזגלו, אחרי השער המדהים שהוא כבש בסנסירו מול אינטר. הוא עושה את הספתח שלו גם בליגה שלנו, וכמו שאמרת, מאור בוזגלו בוער. התספורת, ממש כמו לפיד הוא נראה. הוא בכל תספורת נראה טוב. 1-0 מוקדם להפועל באר שבע, כבר בדקה 14 של המשחק, ועכשיו יהיה מעניין לראות איך מכבי חיפה תגיב. שחקן של באר שבע, שרוע על הדשא, זה מאור בוזגלו, ועכשיו הוגו מוציא את הכדור החוצה. רק בכר שם זוהם ליד השופט הרביעי. בואו ננסה לראות מה קרה שם לבוזגלו.
מוסה פשוט נכנס פה בפעם השלישית בערב הזה, וגם הפעם אין תגובה של השופט. אני לא מבין את זה. תשמע, קודם כל הייתה שם עבירה, אבל... עוד מבט על הגול. אנחנו מקבלים את המבט כאשר הכדור עובר את קיינן. ברגע שהכדור עובר את קיינן זה שחמט עבור בוזגלו עם שליטה פנטסטית, אבל בהחלט טעות קשה. הבישול היה כמובן של אובידיו אובן, ואנחנו עם רועי קהת עכשיו שנותן את הכדור לבצק. נסה להחזיר לו, קהת, ורוקאביצה לא מגיע אל הכדור, אבל המשולש הזה עכשיו עשה התקפה גדולה. בצק, קהת ורוקאביצה. מכבי חיפה לגמרי במשחק מבחינה התקפית, היא רק צריכה לשמור שלא יקרו לה תקלות כמו שקראו לה, כי הפועל באר שבע תעניש אותה. תראה מה שחיפה עושה, לפחות דרך האגף של בן ביטון, היא מכריחה את רדי לצאת החוצה ימינה כדי לעזור לו, ואז הם מצליחים לייצר שם את המהלך שלהם על ביטון. הם שולחים יותר שחקנים, וכשאתה משחק בשיטה הזו של יעלום, כאשר אין לך שני שחקני כנף, כי בוזגלו לא משחק כשחקן כנף, אנחנו רואים עכשיו את רדי מיד מנסה לצאת לכיוונו של נטע לביא, לעזור לביטון, וכל פעם שהוא לא מצליח לעשות זה טוב, הם נענשים. בוזגלו ממשיך להטריד את ההגנה של מכבי חיפה. נראה מאוד ממוקד, מאוד שקט. אם הוא ימשיך כך, אני חושב שרק מתבקש שגם יגיע שוב הזימון לנבחרת ישראל. תשמע, אני חושב שהדלת של הנבחרת פתוחה בפני כולם. אלישע לוי רואה את השחקנים והוא תמיד יזמין את השחקנים שנמצאים בכושר הטוב ביותר לטעמו. פה אי אפשר להתעלם. לפני שבועיים לא היה פחות טוב מהיום, הוא לא היה בסגל. אז עכשיו זה יחדד את זה, עמיחי. זה יחדד את זה כי הוא באמת נראה מצוין. ואתה יודע מה, אחד הספקות לגבי בוזגלו זה היכולת שלו מול קבוצות אירופיות בכירות. כפי שהוא עשה נגד אינטר, הוא היה גם מצוין במשחק הזה. כאן הוא מתחיל את המאות שלו, מזהה את הטעות של קיינן. קיינן לא רואה אותו. אני רק מנסה להבין האם קיינן שמע משהו מלויטה, תעזוב או משהו כזה. זה כמעט בלתי הגיוני. העמידה הזאת של דקל קיינן פשוט עזב את הכדור, לא ברור לי למה. אני חושב שהוא לא ראה אותו בכלל, הוא הסתכל לכיוונו של מליקסון, לא חשב שהוא באזור, חשב שהוא רק משאיר את הכדור ללויטה, וזו באמת טעות קשה עבור חיפה. רדי. מליקסון. לא הורגש יותר מדי עד עכשיו מאור מליקסון. הוא עושה תנועות כדי לקבל את הכדור, אבל הוא לא בעמדה הקלאסית שבה הוא מוצב לפני המשחק, איך שאתה רואה את המערך. רדי עכשיו. קהת והוגו עושה סדר. הפועל באר שבע שוב תבנה את ההתקפה מחדש בסבלנות עם שיר צדק שהולך שמאלה לתורג'מן. מליקסון מול קגלמאכר. מליקסון באופן טבעי הולך לאגף, אתה רואה את היכולת שלו באחד על אחד, הוא מנסה לעשות את זה, אבל עדיין, אתה יודע, הם לא בפתיחת משחק גדולה. עוד כדור עולה לרחבה, מוסה עם ההרחקה, לא מספיק טוב, בוזגלו מתעופף, כל דבר הולך לו, אז הוא ניסה פה מספרת מעניינת, הכדור יישאר של חיפה. הדבר הכי משמעותי לגבי בוזגלו, כישרון תמיד היה לו, העניין של הסוויץ', להבין את מקומו, הוא חזר בגדול. הוגו, בביטון. נעשה את הכדור בין שניים. יחכה לפעם הבאה. ומחמאות קיבל ברק בכר. מה שהוא עושה בקבוצה שלו. אתה רואה את המערך עכשיו, וואקמה הוא החלוץ, הוא התשע, בוזגלו הולך ימינה,
מליקסון שמאלה. כשאתה מסתכל על זה, זה 4-3-3. זה המערך שעכשיו הוא משנה תוך כדי המשחק, הם כל הזמן עושים את השינויים. רועי קהת. אוגו. רובן. קצת חזק מדי הכדור הזה עבור בוזגלו, אבל המחשבה הייתה נכונה. מסירה אחת גדולה הייתה לו כבר במשחק. בהחלט. וליאנטה. ריאן. זה טווח בעיטה, הוא מעדיף את המסירה, והאם יש פה עבירה? זה פנדל. יש פנדל! יש פנדל! שמואלביץ' היה לא פחות החלטי ממך, בוני. יש כדור עונשין מ-11 מטר, יש גם כרטיס צהוב למכשיל. זהו בן תורג'מן. הצהוב הוא לבן תורג'מן, ויש כדור עונשין לזכות מכבי חיפה. עמיחי, הדבר האחרון. וכמובן שרוקאביצה, שכבש בפנדל בשבוע שעבר, ינסה לעשות את זה שוב. והיה כאן מאבק על מיקום בתנועה פנימה. אתה רואה את הכדור המצוין של ריאן, הרבה מאוד זמן יש לבן תורג'מן לראות את המהלך הזה, ואני חושב שיש כאן כן עבירה. קגלמאכר, הוא מנסה לעצור אותו, אולי הוא, אתה יודע, אולי... שוכב עליו, זה פנדל, זה פנדל. אני, איך שראיתי את זה בפעם הראשונה זה נראה לי פנדל, אבל אתה לא רוצה שכדור יעבור בין הבלם שלך לבין המגן שלך. החמנו לקו האחורי שלהם. בואו נראה עכשיו את ניקיטה רוקאביצה. כבש מול בני יהודה בשבוע שעבר בכדור עונשין מ-11 מטר. האם הוא יעשה את זה גם מול השוער של נבחרת ישראל? כן! 1-1. מכבי חיפה עולה על לוח התוצאות. היא מגיבה מהר ועושה את זה הסקורר הגדול שלה, ניקיטה רוקאביצה, עם שערו השני העונה. חיפה חוזרת למשחק בכדור עונשין. אתה יודע, ראיתי את זה במיידי, אמרתי זה פנדל. ראיתי את ההילוך חוזר פעם שנייה, שלישית, עדיין זה פנדל, אבל לא חד כמו שאמרתי את זה בפעם הראשונה. אבל אני חושב שהפסיקה שלו היא נכונה, מיכאי. אתה יכול... כן או לא? פנדל או לא? הוא שרק פנדל, כן. אבל אתה יכול גם לשאול את עצמך האם מגיע או לא מגיע, אבל כן, ההחלטה היא נכונה, אבל היא לא חד משמעית כמו שראיתי בפעם הראשונה. כי אני רואה שיש פה מאבק על כדור, אבל בסופו של דבר תורג'מן מפיל אותו. 1-1. הקהל הירוק מתעורר. 8 דקות בלבד החזיק היתרון של מאור בוזגלו, וניקיטה רוקאביצה עם פנדל שני מוצלח שלו במדים הירוקים. בשנה שעברה במדים הצהובים של בית"ר היו לו 14 שערים, והוא אמור להוציא לפועל כמובן יחד עם גליינור פלט שיושב היום על הספסל, אבל גם פלט הוא שחקן שצריך לספק מספרים עבור מכבי חיפה העונה. מי יודע, אולי הערב. שוב רוקאביצה, השתחררות נהדרת, ריאן משאיר את זה, ושיר צדק מרחיק. קגלמאכר, האיש שהוכשל ברחבה של הפועל באר שבע. בצק מחזיר לו. עוד הרחקה של בן תורג'מן. רדי מאבד. מליקסון גם מאבד את זה. מכבי חיפה מאוד מאוד נחושה. הגול הזה נתן לה הרבה מאוד אנרגיות. כן, אני חושב שהתוצאה נכון לעכשיו היא הוגנת. השער הרך של חיפה מתאזן בשער שחיפה חוזרת למשחק, ובסך הכל חיפה, כפי שאמרתי לך בתחושה שלי, היא יכולה להוציא במשחק הזה משהו. היא קבוצה טובה. והנה היא ממשיכה ללכת קדימה עם גילי ורמוט. ורמוט צריך או למסור או לבעוט, עד שהוא החליט, באו והרחיקו, אבל יש קרן לזכות מכבי חיפה. אלה הדקות של השחקנים של מולנסטאר. הנה הוא המאמן ההולנדי. רוקאביצה, הוא יהיה האיש שיגביה את הקרן ברגל שמאל. כדור טוב שלו, גורש פעם אחת. ויטור, הוא ביטון שמרחיק את זה עד בצק. ועכשיו טוני וואקמה. עדיין וואקמה לרדי.
לרדי, יש לו את השטח ללכת קדימה. עכשיו הוא גם מצרף את ביטון להתקפה הזאת. כדור הרוחב שלו לוואקמה, והצלה גדולה של לויטה. זאת תהיה קרן לזכות הפועל באר שבע. כמה הם יעילים כשהם משחקים מהר. ברגע שהם עושים את ההתקפה בדרך נכונה, וביטון מרים את הראש ומוסר את הכדור לוואקמה, עצירה גדולה, אבל זו הדרך שבה באר שבע צריכה לשחק, היא צריכה להשתמש יותר גם בביטון, היה נהדר במילאנו, וגם בתורג'מן בצד השני. עוד 20 דקות יש לנו במחצית הזאת. משחק לא רע לגמרי יש לנו כאן בין מכבי חיפה להפועל באר שבע. בוזגלו מגביה, רדי יכול להפקיע מכאן, זה עדיין ברגליים של האדומים, ווואקמה כמעט עושה כאן גול גדול מאוד. זהו, זה העניין שזה רק כמעט, אבל הרעיון שלו היה מצוין, הוא קיבל את הכדור, ראה את הפינה הרחוקה של לויטה, ומסחרר את הכדור. זו הבעיטה הראשונה של רדי, וכאן שהוא מקבל את הכדור, הוא מיד רואה, מרים את הראש, עמיחי, ורואה אותו טיפה מחוץ לשער, ורוצה לתת מעליו. נתן מעליו. אבל לא מספיק מדויק. יופי של ניסיון, המיקום של לויטה היה קצת בעייתי. בכל מקרה, מכבי חיפה ניצלת כאן, נשאר של טוני וואקמה. זה הזמן שלנו לשאול אתכם הצופים בבית, מי השחקן המצטיין בערב הזה? אחד המסמסים נכונה, יזכה בפרס מתנה. דלתות פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. דנזל וושינגטון, קריס פרט. שבעת המופלאים בקולנוע. קבוצה צמלת באירוע מחירות של פעם בשנה, 21 ו-22 בספטמבר, גני התערוכה תל אביב. ויטור מחזיר לגורש. רדי משאיר את הכדור במגרש. והוא מוסה. בובן. כדור טוב לטוני וואקמה. ריאן בא לעזור וקגלמאכר בצד הימני של הגנת מכבי חיפה. שוב רדי. מנסה מרחוק. אבל לא פוגע, רחוק מלפגוע. וקודם כל, הניסיון שלו היה ניסיון לא מספיק טוב, אבל ראיתי את התגובה של וואקמה, וואקמה נראה לי עצבני. אתה יודע, וכשקבוצה היא מסוכרנת והיחסים הם טובים, לא שאני אומר שהיחסים הם לא טובים, אבל ראיתי את וואקמה מגיב, מי שלא ראיתי אותו מגיב עד עכשיו, כאשר רדי לקח את הבעיטה. באר שבע מאיימת יותר פעמים ממכבי חיפה, אבל גם הירוקים הראו לנו כמה פעמים היום שיש להם איכויות בחלק הקדמי. שוב רדי לבן ביטון. בוזגלו עושה את התנועה, אבל ביטון לא מדייק במסירה. נתן לביא לגילי ורמוט, רדי חוטף לו את זה בלי עבירה. אובן למליקסון מול קגלמאכר. שוב רדי למליקסון. רדי, כדור נהדר לבוזגלו. בוזגלו מוריד לאחור, אבל נטע לביא מרחיק את הסכנה עד מיגל ויטור. למעשה השער של רוקאביצה היה הראשון שבאר שבע סופגת כשמיגל ויטור על המגרש, וגם בפנדל. אני לא מניח שהם חשבו שהם לא יספגו שער זה לא יקרה, כשוויטור משחק. רק רצו לדחות את הקץ. הנה בוזגלו. מליקסון. ביטון, יש לו את כל הזמן שבעולם לתת כדור טוב. בוזגלו, רדי, אוגו לידיים של לויטה. עוד התקפה טובה וסבלנית של הפועל באר שבע. כשמי שמאוד דומיננטי עכשיו זה ביטון המגן. כשביטון מקבל את הכדור, חיפה כמעט ולא מכסה אותה, וזה יכול לעלות להם ביוקר.
על ידי הנעת הכדור המצוינת של באר שבע. אנחנו מדברים על זה שהם משחקים לא חלוצים, אבל הם שולחים הרבה שחקנים קדימה, עמיחי. הנה עוד חטיפה שלהם, ומליקסון כבר בעמדה טובה מנסה את הבעיטה. השוער אוהד לויטה במקום. הפועל באר שבע, כל כך הרבה כלים התקפיים, אתה לא יודע מאיפה זה יבוא לך. בדיוק. פעם בוזגלו, פעם מליקסון, פעם וואקמה, גם השחקנים שמגיעים מהקו האחורי, רדי, אוגו ואובן, לשלושתם יש בעיטה נהדרת. מפחיד, מפחיד לשחק נגדם. לכולם שם בבאר שבע יש מספרים מצוינים. כאן ראינו את המסדרון שמליקסון מאתר, וכאן הוא גוב, שדווקא במשחק המסודר של באר שבע אנחנו כמעט ולא מרגישים אותו, אבל כאן גם הוא מנסה לבעוט. לויטה פתח טוב את המשחק, עמיחי. הגול עדיין ככה, יש לו איזה חלק קטן שם עם קינן, או אני שאתה לא אומר חושב, קינן ממש לא, ממש לא, 100% קינן. אתה השוער. נטע לביא, בצק. קגלמאכר, ורמוט, סיבך שם את בצק, והייתה שם עבירה של ג'ון אוגו, וכשאוגו נכנס בך זה כואב מאוד. תראה, קודם כל, דיברנו לפני המשחק על העניין הזה של הקישור, וזו הסיבה שגם אוגו וגם רדי וגם אובן משחקים, כי הקישור של חיפה הוא כן קישור איכותי, ורמוט כל הזמן משחק באמצע, כך שהוא מאזן את המספרים מבחינת שני המערכים של הקבוצות, אבל אני חייב לומר לך, חיפה, לפחות עד עכשיו, היא קבוצה טובה. אנחנו יכולים לצפות ולדרוש מחיפה לעשות דברים טובים בליגה שלנו. אין ספק בכלל, כמו שאוחנה אמר בפריגיים, יש להם כל כך הרבה שחקנים טובים, זה לא צריך להפתיע אותנו שמכבי חיפה היא משחקת גם כדורגל טוב. פשוט היא הרגילה אותנו לכל כך הרבה תוצאות מאכזבות בשנים האחרונות, אבל כשמגיע משחק טוב, זה בהחלט לגיטימי. בואו נראה את מאור בוזגלו ואת בצק שרודף אחריו וגם הצליח לתקל בצורה נקייה. מצוין, מצוין בצק, 50-50 אמיתי שגומע, ראיתי במשחק האחרון 14 קילומטר, תקשיב, זה לא עושים את זה באירופה. השחקן הזה שיחק גם שנתיים בליגה האיטלקית בקייבו, והגיע אלינו מהליגה הפולנית, לא מקבוצה גדולה, אבל הוא עשה עונה מצוינת בשנה שעברה, ומכבי חיפה קלטה אותו ועושה רושם שהיא עשתה עסקה טובה. רואה שביטון הוא איש מאוד דומיננטי, אז הוא אומר לקהת לסגור אותו, אבל הוא עושה את זה באיחור, ובאר שבע כמעט מענישה שוב. רדי, וואקמה, שניים יוצאים אליו, גם ריאן וגם קגלמאכר. אסמאעיל ריאן כל הזמן מגבה שם את גארי קגלמאכר. בן תורג'מן, כדור גבוה לצד השני, מריו מוסה עולה מצוין ומשחרר את קהת קדימה. הוא מנסה לשלוח את זה לעבר רוקאביצה, אבל ויטור מנקה את השטח ביעילות. ויטור, מליקסון, מאבד את זה, וורמוט הולך קדימה. קהת נהיה להיפטר מהכדור, אבל הוא כבר זוכה בו שוב מוסה. כמעט מאבד, מתקן ללוי. אסמאעיל ריאן לנטע לביא. לדקל קינן. קצת יותר מ10 דקות לסיום המחצית הראשונה. 1-1. בוזגלו כבש ראשון בדקה 14. רוקאביצה איזן בדקה 22. ריח שמשקיף עלינו. איזו תמונה נהדרת כאן בחיפה. בצק, שיר צדק מונה
מונע מרוקאביצה את קבלת הכדור, ושוב מכבי חיפה עם נטע לביא. הולך ימינה לריאן, מול תורג'מן. אופי של הטיה, הנה ההגבהה. ביטון מקדים שם את קיאן, ומליקסון מתחיל לברוח קדימה. בצק בעקבותיו, תיקול נהדר של הצ'כי, מעכב קצת את מליקסון, אבל הוא מתעשת מהר, ועכשיו סופט, לא סופט את העבירה. שמואלוביץ' היה קרוב מאוד, והוא אומר שזה היה נקי. אני חושב שהוא איבד את שיווי המשקל, הוא היה מאוד עיקש לעשות את המהלך הזה, אבל בצק עושה פה עבודה מדהימה, וגם ריאן פתח מצוין את המשחק, הנה עכשיו הוא גם מקבל את הכדור. ונבדל. גם בפנדל, בסחיטת העבירה, וגם בהתקפה האחרונה הוא נראה טוב, הוא עובד קשה מאוד, הוא מייצר עבור מולינשטיין את מה שהוא רוצה. דרך האגפים הם מזהים שבמערך הזה שבאר שבע משחקת, הוא יכול לייצר בעיות לבן תורג'מן, וביחד עם קגלמאכר, הצד השני שלהם יוצר יותר, הצד הימני יוצר יותר בעיות לבאר שבע. שוב האדומים, אבל הבעיטה של אובידיו אובן גבוהה מעל המסגרת, אבל יש לנו משחק מהיר מרחבה לרחבה. אני מרוצה מאוד עד עכשיו. בהחלט, יש משחק טוב, קצב טוב, שתי קבוצות טובות, ואנחנו רוצים שבכל שבוע יהיו לנו כמה שיותר משחקים כאלו. וליאנטה. מחצית האיומים של באר שבע הלכה למסגרת, 4 מ-8, זה לא רע בכלל. אם הם ימשיכו לאיים הם גם יפקיעו. באר שבע, הקצב שלה הוא קצב גבוה מאוד לאורך משחקים שלמים, והשאלה באמת אם במחצית השנייה חיפה תצליח להתמודד עם הקצב של באר שבע. מצוין ביטון. עבירה של קיאט על ג'ון אוגו. נראה, אוגו כל כך הרבה פעמים הצהוב אבל, היו פה עבירות הרבה יותר גסות ממה שרואים קיאט עשה, הוא גם מתנצל, הכל בסדר. שמואלביץ' לדעתי היה פזיז עם הצהוב הזה. כמות הכניסות שאוגו נכנס בשחקנים בכדורגל שלנו היא כל כך גבוהה שדווקא הוא בתגובה שלו, הוא די משעשע בתגובה שלו. יש כאן כניסה, כן, יש כניסה, אבל קיאט עושה את מה שהוא צריך לעשות. הוא צריך להרוויח כדורים ולתת לשחקני הקישור של באר שבע לא להרגיש חופשיים, והוא עושה את זה טוב. רדי במרכז המגרש, ביטון ומליקסון, שוב רדי, נטע לביא מלווה אותו, הכדור מגיע למליקסון, הקפאה טובה לעבר בוזגלו, שוב רדי, בשמאל, בועט טוב מאוד, ובעיטה במקום, יש לו בעיטה מצוינת בשתי רגליים. צדק צריך להיזהר מניקיטה רוקאביצה, והוא עושה את זה. הכדור יישאר של מכבי חיפה, גילי ורמוט עם כדור החוץ. סטיין מאיץ בשחקנים שלו ללכת קדימה, אבל יספיק להם כדור אחד, לא צריך שניים. בצק וגילי ורמוט, ריאן חופשי, מקבל. עכשיו רוקאביצה לוורמוט, ורמוט בועט, תורג'מן מרחיק.
בוזגלו מחפש את האיש הפנוי, רואה שם בצד השני את טוני וואקמה, איזה כדור נהדר, למרות שהוא בורח לוואקמה. בוזגלו מסירה מצוינת, ולנו נותרו עוד 5 דקות לסיום המחצית הראשונה. יש כאן נבדל של ניקיטה רוקאביצה. דיברנו על תיאום, ראית איך הקו האחורי של באר שבע מיד מתיישר ולא מאפשר לרוקאביצה להיות אונליין, מה שנקרא, זאת אומרת, הוא מקבל את הכדור, הוא נמצא בנבדל, אבל מבחינת באר שבע אנחנו רואים את השיח הלא כל כך רגוע בין אובן לבין דקל קינן, אבל בסך הכל אני חושב שיש פה משחק כדורגל קצבי, פיזי, כמו שאנחנו אוהבים. דודו גורש. ויטור לבוזגלו, בוסה שומר קרוב. עוד נחוש המגן הקרואטי של מכבי חיפה. בצק היום נותן מחצית עד עכשיו, פשוט נהדרת. בצק שחקן מצוין, הוא שחקן 50-50 אמיתי, אתה רואה אותו גם למעלה, גם למטה, כל הזמן בתנועה וכל הזמן גם מבקש את הכדור וכמעט ולא מאבד כדורים. וליאנטה, לוי, ריאן פותח רגליים, משאיר את זה לקגלמאכר. עדיין האורוגוואי מאבד את זה. ריאן חוטף, גם לריאן יש מחצית ראשונה טובה מאוד. עדיין ריאן, הנה הגבהה שלו, רועי קהת כמעט מגיע אל הכדור הזה, עדיין ההתקפה של מכבי חיפה עם גילי ורמוט מול רדי. הכדור פוגע בוורמוט להישאר של באר שבע שרוצה רק להרגיע ולצנן את ההתלהבות של הירוקים. בסך הכל מחצית מאוד שקולה בו. מחצית שקולה, מעניינת, ואני חושב שיהיו לנו עוד שערים במשחק הזה. לוואי. יש שם עבירה של רועי קהת, אז אנחנו ננצל את ההפוגה כדי לשאול אתכם שוב, מי השחקן המצטיין בערב הזה? יש הרבה אופציות. אחד מכם יזכה בפרס מתנה. קבוצת צמלת באירוע מכירות של פעם בשנה, 21 ו-22 בספטמבר, גני התערוכה תל אביב. ביטבורגר, בירת פרימיום לגר מגרמניה. ביטה אין ביט. ארמני אקסצ'יינג', נתניה, פולג, צמוד לפקטורי 54. שוב בצק. ורמוט. הפעם בצק היה שם כדי לתקן מסירה לא טובה. באר שבע קצת לא כל כך מדויקת. בואו נראה את ריאן. קגלמאכר מרגיש שזה הזמן שלו גם ללכת קדימה, תראה איפה הוא נמצא. ויש פה עבירה וכדור חופשי נוסף לזכות מכבי חיפה. והאם בן תורג'מן עשה את העבירה? כי אם כן, הוא צריך להיזהר מאוד, יש לו פה כרטיס צהוב. בהחלט, אבל דיברת על הפנדל שהוא עשה. דיברת על קגלמאכר, אני חושב שהשינוי שלו זה הפעם שיר צדק. אני חושב שעצם זה שהוא יוצא קדימה זה נכון עבור חיפה, זה נכון כי חיפה אנחנו רואים בצד הימני שלהם מרגישים הרבה יותר טוב ומייצרים דברים מעניינים ביחד איתו ועם ריאן. אנחנו בדקה האחרונה של המחצית הראשונה. שניכנס לתוספת זמן של דקה או שתיים. כדור חופשי לזכות מכבי חיפה. עוד מבחן מעניין לדודו גורש, כשניקיטה רוקאביצה ליד הכדור. הולך על תרגיל מעניין. אבל המסירה האחרונה של וליאנטה מוצאת את גורש מוכן. אני חושב שהמסירה הייתה אמורה ללכת לריאן, לא הייתה מסירה מספיק טובה. המסירה של גורש לא מספיק טובה, היא פוגעת בגב של רדי. מכבי חיפה יכולה לנהל עוד התקפה. בצק נקלט את המשחק של מכבי חיפה בדיוק מרשים ביותר. נטע לוי. ריאן מחכה בקו ימין, מקבל את הכדור עליו ומקביע כדור טוב. ויטור
שוט בלם משובח. רוקאביצה. מיהר. ומיהר, עמיחי, אבל ההתקפה האחרונה של חיפה, התקפה טובה מאוד. היא משחקת טוב, הכדור עובר מצד אחד לצד שני. נטע לביא עם כדור מצוין, גם לו יש משחק טוב מאוד במרכז המגרש. ואחת הסיבות שאני חושב שבאר שבע לא ביום גדול, זה כי מכבי חיפה מצליחה להחזיק אותה והיא שולטת לפרקים במרכז המגרש. זה לא קל מול הקישור הכל כך ממש דומיננטי. לא, הם עושים עבודה טובה מאוד. אנחנו בעיצומה של דקה אחת תוספת זמן שהוסיף שמואלביץ'. יגאל ויטור יחד עם בן ביטון להתקפה האחרונה במחצית הזו. מליקסון. טוב מאוד דוד. רצק צריך להיזהר מאוגו והוא עושה את זה. ורמוט, שניות אחרונות. לא בטוח שיהיה זמן למכבי חיפה להשלים את ההתקפה הזו. שמואלביץ' מסיים עכשיו את המחצית הראשונה הטובה הזאת כאן באצטדיון סמי עופר. זה האיש שהעלה את באר שבע ליתרון אחרי טעות של דקל קינן בדקה 14. מאור בוזגלו וניקיטה רוקאביצה איזן ל1-1. יצאנו לדרך עם המחצית השנייה. הפועל באר שבע תתקוף עכשיו את השער שמשמאל, וזה מתחיל עם מסירה לא טובה ולא אופיינית של ג'ון אוגו ישר לרגליים של אסמאעיל ריאן, שהייתה לו מחצית ראשונה ממש טובה. אמיל בצק לטעמי היה השחקן של מכבי חיפה ב-45 הדקות הראשונות. השחקן במגרש, לא רק של מכבי חיפה. מסכים. וואקמה למליקסון, הוא צריך לתת הרבה יותר עבור באר שבע. הנה מליקסון עם הכדור. בוזגלו מחזיר לו מצוין. מליקסון הולך על בעיטה, זה הולך רחוק מהמסגרת, אבל זה ניסיון לגיטימי מהמרחק הזה. בהחלט, אבל באר שבע עדיין לא יצרה את החדירה, איזה כדור עומק מתוחכם בין שני שחקנים, כאשר שחקן מגיע לאחד על אחד, או מול הבלם או מול השוער. ובכלל, כשאתה מסתכל על באר שבע מנסה, היא מנסה דרך האזור הזה. אני מצפה יותר לכניסה מהגל השני של השחקנים שלה בקישור. פינג פונג כזה, עוד מסירה ועוד מסירה, אבל לא לכתובת הנכונה. קהת ואוגו, לא בפעם הראשונה מתעמתים היום. קהת מראה היום לאוגו שהוא ממש לא מתכוון לוותר לו. ביטון, רדי, ביטון יוצא קדימה כמו שהוא אוהב. רובן מחזיר לביטון. רובן כבר רץ לתוך הרחבה של מכבי חיפה. יגאל ויטור לצדק. מליקסון הולך פנימה, ניסה למצוא את בן ביטון אבל לא הצליח. באר שבע לא מצליחה כי חיפה מתייצבת עם שני קווים של 4, כאשר ורמוט ורוקוביצה הקדמיים, ויש להם קו אמצע שלא מאפשר להם להפיל את הכדורים בין שני הקווים, והם עושים את זה טוב חיפה. קגלמאכר עכשיו לריאן, עושה את הסיבוב נהדר ובורח לבן תורג'מן. עדיין אסמאעיל ריאן, עכשיו הוא ינסה לעשות את זה גם לשיר צדק. הולך שמאלה ריאן, קהת, ריאן עושה את התנועה פנימה, הכדור הולך לבצק, מריו מוסה, רוקאביצה, קהת, בסוף גם צריך לבעוט לשער. קגלמאכר נוגח, נטע לביא מחזיר את זה לאזור הרחבה, ובאר שבע יוצאת מזה בשלום. כן, מה שראינו שחיפה שולחת את שני המגינים שלה, גם מוסה וגם קגלמאכר מאוד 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 גבוה. באר שבע לא מספיקה לנצל את זה, אבל זה מראה על הדפוס של חיפה. הם מאמינים, הם שולחים שחקנים, ומבחינת חיפה פתיחת המחצית השנייה היא טובה. אוגו, וואקמה, כל כך מהיר, נראה את
נגלמאכר, הוא מצליח לעצור אותו, עדיין טוני וואקמה, לידיים של לוי. הוא ממהר לרועי קהת. קהת לבצק. רוקאביצה רחוק בצד שמאל, ורמוט בימין, לא מדייק במסירה גילי ורמוט. זהו מאור מליקסון. בוזגלו. ביטון. אין עבירה, אומר שמואלביץ'. אני לא חושב שהייתה עבירה. נכון? רק ביטון חשב שכן. וגילי ורמוט הולך קדימה עם בצק. איזה יופי של משחק יש לקשר הצ'כי הזה, פשוט נהדר. פעם זה היה אגב רוקאביצה, עכשיו בצק. לריאן, תורג'מן צריך להיזהר. הנה ההגבהה, ורוקאביצה נוגח. נגיעה האחרונה של דודו גורש לקרן. תשמע, בן תורג'מן ניצל כאן מצהוב שני, כי אם הוא מפיל את ריאן, הוא חוטף את הצהוב השני. קודם כל, אני מסכים איתך, מעבר לזה, הקרוס של ריאן הוא מעולה, תוך כדי תנועה, הוא מזהה את רוקאביצה במרכז, הוא משחרר את הכדור בנגיעה אחת, יש לו משחק טוב כבר אמרנו. קרן ראשונה למכבי חיפה במחצית הזו. ניקיטה רוקאביצה כובש השער לזכות הירוקים, הוא האיש שהגביע. מסובב את זה לפינה הקרובה. מליקסון. לבוזגלו. בצק חוזר להגנה, גם ריאן ומליקסון. ארן רדי. הוא לא טוב. יש שם עבירה. באר שבע מנסה לייצר פתרונות והיא לא מצליחה, כי חיפה ערוכה טוב מאוד. גם מוסה באגף השמאלי מצליח לעצור את ההתקפה הזו, ואני חושב שבחר יהיה חייב לשחק עם חלוץ, להכניס מישהו קדימה, ואני מעריך שהוא יעשה את זה. דניאלה מעדכנת אותנו. כן, אז כמו שאתם יכולים לראות על קו האמצע, מתן אוחיוני הזה שייכנס עכשיו במקומו של בן תורג'מן, מאוד מפחדים שם מכרטיס צהוב שני, גם מהספסל, כבר קמו מספר פעמים כדי לנסות ולהזהיר אותו, ועל אף שאוחיוני בכלל מגן ימני טבעי, מחליטים לעשות את החילוף הזה ולהציב אותו בצד שמאל, כי באמת מאוד מפחדים מכרטיס אדום שיגרור אותם למחוזות לא נעימים במשחק. אפשר להבין, הוא כבר פעמיים היה ככה בסכנה. בואו נראה את הכדור העמוק הזה לעבר רוקאביצה, ויטור סוגר, מה אתה אומר בוני? דיברת על זה ואני מסכים איתך, כן, אבל אני עדיין חושב, אני מבין את החילוף שלו, אני לא כך מסכים איתו. אני לא מסכים איתו מאחר, ואתה יודע, אתה נותן לשחקן לשחק, הוא צריך להיות הרבה יותר שקול לשחקן עצמו, הוא רואה מהלך אחד קדימה, אני חושב שהחילוף צריך להיות בעמדה אחרת בכלל. אולי זה גם יגיע בהמשך, בינתיים בוזגלו בורח לריאן, שמכשיל אותו וגם יקבל את הצהוב. הנה החילוף שדניאלה סיפרה לנו עליו לפני דקה. מגן השמאלי, בן תורג'מן מפנה את מקומו למתן אוחיון. שיכול לעשות את כל תפקידי ההגנה שרק צריך. כן, תראה, קודם כל אנחנו במצב נייח לזכות באר שבע, אז מתן אוחיון הופך להיות השחקן האחרון. נצטרך לראות באמת מה המערך שהוא משחק. יש לו כמה אופציות לעשות. מאור בוזגלו. מגביע את זה. הביא את המאגרף טוב עד רועי קהת. האם חיפה יוצאת למתפרצת? אכן כן, רוקאביצה. יחד עם ורמוט וריאן, גם קהת מצטרף מהגל השני. מה יעשה רוקאביצה? הולך לריאן. ריאן מגביע, קהת מוריד. הנה הזדמנות לוורמוט, צריך רק לבעוט. ורמוט! בועט את זה על גורש, יכול להיות
להיות שהוא היה צריך פשוט לבעוט יותר מהר. בדיוק עמיחי, איך שהכדור נפל לו הוא היה צריך לבעוט, הוא נגע נגיעה מיותרת במהלך הזה, כי את מוריד כדור מצוין, ואצה קורא אותו, הוא מצליח להתגבר כאן על אובן, ואז הוא מגיע להזדמנות, לא היה לו כמעט סיכוי כאן בזווית הזו, כאשר הוא מגיע מול גורש. הנגיעה האחת המיותרת, ככה לא אפשר לו לכבוש שער. אבל זאת הייתה הזדמנות מצוינת, חיפה יצאה להתקפה מתפרצת, יוצאת מן הכלל, וגם עכשיו נטע לביא מחלק כדור נהדר לוורמוט. ריאן ברחבה, מקבל את הכדור, חופשי ומאושר, הנה ההגבהה שלו, וואקמה מרחיק. בוזגלו, עבודה יפה. וואקמה, יש עבירה של נטע לביא. רק בכר בטירוף, ממש בעצבים, רוצה כרטיס צהוב שם על התפיסה הזאת בחולצה. כן, הוא נראה לחוץ ברק במשחק. המשחק לא מתנהל כפי שהוא רוצה שהוא יתנהל, ובאמת השאלה איך הוא מגיב ואיך הוא גורם לכך שהמשחק ילך בדרך שהוא רוצה, הוא צריך לעשות בו שינוי. מליקסון ווואקמה, יפה מאוד, איזו מסירה עם העקב. מליקסון עושה את התנועה שלו, אם הוא נופל אולי זה פנדל, אין פנדל, ואנחנו נצטרך לבדוק אם שמואלביץ' צודק. בינתיים מכבי חיפה כבר הולכת קדימה עם רוקאביצה, אבל אי אפשר לעבור את האיש הזה, מיגל ויטור, הוא פשוט חומה. תראה, בחלק הקדמי יש טענה לפנדל, אבל לפחות בחלק ההגנתי הם עובדים מצוין. אובן לוואקמה, תכף נבדוק את הטענות של באר שבע, אולי יהיה להם עכשיו עוד טענות. וואקמה! וואו, זה היה מסוכן. איזה קצב יש לנו עכשיו, התקפה רודפת התקפה, פעם האדומים, פעם הירוקים. עכשיו התור של חיפה, ורמוט למריו מוסה, הקרואטי עושה טעות גדולה ועכשיו הוא חסר בהגנה. בן ביטון לא מדייק, כדור חוץ לזכות הפועל באר שבע. אל דאגה, אנחנו מיד נבדוק את ספק הכשלה שהייתה שם ברחבה של מכבי חיפה. בינתיים עוד כדור שביטון לא מגיע אליו, אבל יש לנו פה כדורגל טוב. הנה הכניסה הזאת של מאור מליקסון לתוך הרחבה, קגלמאכר, ואולי זו הסתבכות רגליים של מליקסון פשוט. אני לא חושב שיש כאן פנדל. בואו ננסה לעקוב אחרי הרגליים. הוא נוגע בו. הוא נוגע בו. הוא נוגע בו, בוני. הוא נוגע בו. לא יודע, עוד פעם, זה מצב גבולי, זה מצב שאתה יכול גם לשרוק וגם לא לשרוק. אנחנו רואים, אנחנו יושבים פה, רואים את זה בארבעה ריפליים, וקשה לנו לקבל החלטה. זה המצב של טוני וואקמה, שגם היה יפה מאוד. האם הייתה שם או לא הייתה שם הכשלה של קגלמאכר על מליקסון, בינתיים כבר באר שבע עם התקפה חדשה. וואקמה חוגג באגף. וואקמה משחק בעמדה הטבעית שלו, הוא משחק על הקו והוא פשוט מבטל את כל השחקנים שיוצאים לקראתו, הוא עושה דברים טובים, אבל חסר שחקן באמצע שיקבל את הכדור ממנו, ואני חושב שפה ברק יהיה חייב לעשות שינוי. אגב, אפרופו קגלמאכר ומליקסון, לפני 4 שנים הם שיקפו פעולה יחד בוולנסיאנה הצרפתית. והיום הם אחד מול השני. האחד רצה פנדל, אבל לא קיבל. אני חושב שקגלמאכר נגע במליקסון, שאחר כך אולי הסתבך עם הרגליים, אבל אם קגלמאכר לא נוגע בו, הוא לא נופל. בינתיים כבר כדור ארוך שמתן אוחיון נוגע בו, וזה יישאר של מכבי חיפה. הקצב עולה. בואו ננסה עוד פעם לפתור את הדילמה הזאת. תראה איפה השופט ממוקם, כמה קרוב הוא לאירוע, ואתה יודע, אני לא מצליח להיות, אתה יודע, יש שם, נכון, הרגל שלו פוגעת ברגל, אבל זה לא נראה לי פנדל. זורם איתך, לא, זה בסדר, לא, זה באמת 50-50. זה מסוג הדברים שאפשר לשחוק, אפשר גם לא, וזה לא פשוט להיות שופט כדורגל. בינתיים, יש לנו עוד כדור חופשי לזכות מכבי חיפה. רוקאביצה וורמוט נמצאים ליד הכדור. כדור לא טוב של וורמוט, אבל זה עדיין ברגליים של מכבי חיפה. ריאן היה חייב למהר. מליקסון
הוא הרבה יותר פעיל במחצית הזאת לעומת המחצית הראשונה. בואו נראה את בוזגלו מול וצק. וואקמה עבר ימינה. הוא צריך להיות הכתובת של המסירה הבאה. רדי עכשיו הולך אליו, טוני וואקמה, הוא מסוכן מימין גם, לא פחות מאשר בשמאל. בן ביטון מגביע, הכדור מטפס גבוה מעל כולם. התקפה טובה של באר שבע, הסיום של ביטון לא כך טוב, אבל אתה רואה שאין להם מספיק נוכחות ברחבה ברגע שהם מייצרים את הדברים האלה. וואקמה על הקו, זה לא משנה באיזה קו הוא, ימין או שמאל, הוא מעולה, אבל אין לך... אבל הוא לא יכול להגביע וגם לנגוח. נכון, אבל הנה בצד השני יש לך חילוף התקפי. קליינור פלט ייכנס תכף במכבי חיפה. האיש צעדיו הראשונים בכדורגל הישראלי עשה בהפועל באר שבע. קהת משחרר שמאלה את נטע לביא שמריץ קדימה את הקרואטי מריו מוסה. רדי בעקבותיו, מה יעשה מוסה? אוי! פשוט דרך על הכדור ואיבד אותו. תראה כמה מהיר האיש הזה, טוני וואקמה, הוא רוצה כל הדרך עד לשער ללכת. מרים ראש, אין כבר אוויר, הכדור אצל מליקסון, עובר יפה, עדיין מליקסון, ולויטה לוקח את הכדור הזה, קרן לזכות באר שבע. תראה, הזווית שהוא הגיע לבעיטה היא זווית קשה, צריך לתת קרדיט ללויטה. לויטה יש לו משחק טוב מאוד עד עכשיו, הוא בכל הכדורים, הוא קולט אותם, הוא סוגר, הוא נראה טוב מאוד, אבל מבחינת מליקסון, הדריבל שלו, אחד על אחד, כאן הזווית היא זווית קשה כדי להפגיע. מאור מליקסון אבל במחצית השנייה הוא כבר אותו מאור מליקסון שברק בכר רוצה לראות, הרבה יותר מעורב, הרבה יותר דינמי ומסוכן לשער. יש לנו עוד חצי שעה של כדורגל לפנינו. לא נאמרה כאן המילה האחרונה, שתי הקבוצות מחפשות את הניצחון. בדקות האחרונות זאת בעיקר הפועל באר שבע. וואקמה נופל. הוא לא נפל שזה ג'ון אוגו. אוגו נפל. מישהו הפיל אותו. בוא נראה מי. בוא נראה מי. כוח המשיכה של דקל קיינן. אגב, ראיתי עכשיו בפרמייר ליג באנגליה, כל דבר כזה שורקים פנדל. כל מגיע ברחבה, המשיכה, פנדל. הנה הוא קליינור פלט. חלוץ עם נוכחות. אני רואה גם את לוסיו מוריד את האימונית שלו. גם בכר יכניס את החלוץ הברזילאי החדש. את השער היחיד בניצחון של מכבי חיפה, הניצחון היחיד של העונה, במחזור הראשון, 1-0 מול הפועל תל אביב. עכשיו יש לו משהו כמו חצי שעה כדי לעזור למכבי חיפה לנצח. גילי ורמוט יהיה האיש שיפנה את מקומו. איך היית מסכם את ההופעה של ורמוט? הופעה פושרת. אני חושב שההופעה שלו הייתה פושרת, בסך הכל... הוא התחיל לא רע ואז צדח. דח, ומולנשטיין מזהה את זה ועורך את החילוף. עכשיו הוא משחק עם פלט, ישחק במרכז. קמיצה, אני מניח, ילך הצידה. הוא לא ישנה בצורה דרמטית, אבל אני חושב שפלט, היכולת שלו ברחבה הוא מאוד משמעותי, הוא מגוון, הוא יודע לבוא בין שני הבלמים, הוא יודע לבוא בין קו ההגנה לבין קו הקישור. דניאלה, אנחנו רואים שדווקא מליקסון, למרות השיפור, בסוף יוצא. מה השיקולים של בכר? נכון, אתם יודעים, דיברתם הרבה על העניין הזה של שינוי המערך שעשוי להגיע, גם בחדר ההלבשה במחצית של הפועל באר שבע דיברו על זה, הכינו את מליקסון, שאם הקבוצה תמשיך להיראות פחות טוב ממה שברק בכר מצפה, השינוי הזה יגיע, והנה אנחנו רואים את זה מיד אחרי שרנה מולנשטיין בעצם מקים את פלט ועורך את החילוף. בכר מגיב מיד, מכניס את לוסיו עם אותה שלישייה קדמית בעצם שהוא פתח מול אינטר. תודה דניאלה. אז שני המאמנים עורכים חילופים. עבור באר שבע זה כבר חילוף שני אחרי שמתן אוחיון החליף את בן תורג'מן מוקדם יותר. הכדור הזה
יישאר של באר שבע, ואנחנו נשאל אתכם שוב, מי השחקן המצטיין בערב הזה? יש המון אופציות, אחד מכם יזכה בפרס מתנה. ביטבורגר, בירת פרימיום לגר מגרמניה. ביטה אין ביט. טומי הילפיגר פלקס, החליפה של רפאל נדל. בחנויות טומי הילפיגר. דנזל וושינגטון, קריס פרט. שבעת המופלאים בקולנוע. עמיחי, יכלנו לראות בהתקפה האחרונה עד כמה פלט הוא משמעותי ברחבה ועד כמה הוא יקשה גם על ויטור ועל שיר צדק. בין שניהם הוא כתובת אמיתית. תראה את הסללום היפה הזה של בן ביטון. וואקמה. אובן לא מחזיר, לא מדויק, אבל גם קהת לא מוסר טוב. ושוב הכדור ברגליים של שחקני באר שבע. אובידיו אובן. וואקמה. איזו מחצית שנייה נהדרת יש לטוני וואקמה. מתן אוחיון, מתפנה יפה ומגביע. זאת תהיה קרן, אלא אם כן לויטה ימנע את זה. כדור חוץ לזכות באר שבע. עמיחי, דיברתי איתך על העניין הזה של כתובת, גם עכשיו לבאר שבע יש כתובת. לוסיו כתובת, הכדור עבר לכיוונו, גם פלט, גם לוסיו, שני שחקני 9 אמיתיים. הפועל באר שבע רוצה לחזור הביתה עם 3 נקודות. לוסיו הוא בהחלט אחד שיכול לעזור לה לעשות את זה. ראינו את העוצמות שלו מול אינטר ביום חמישי. שחקן פיזי, שחקן טכני גם. קגלמאכר מוציא יפה מאוד קדימה את רוקאביצה. יש פה כרטיס למיגל ויטור. כרטיס צהוב מהמוצדקים שראינו. קודם כל, אין ספק שיש כאן צהוב, אבל מבחינת העבירה היא עבירה טובה מאוד. והוא מנע התקפה מתפרצת מאוד מסוכנת. הוא מנע פה מצב של שער מאוד מסוכן, כי רוקאביצה, למזלו הוא לא אחרון, כשיר צדק היה ליד פלט, אבל אנחנו רואים את הדריבל שלו, שום סיכוי לעצור אותו במאות שהוא מתחיל, ולכן הוא עשה את העבירה. מבחינת ויטור, העבירה היא עבירה טובה. מכבי חיפה ממהרת לחדש וגם ממהרת לאבד את הכדור. יש לנו משחק עכשיו, אביחי, מה שנקרא all in. כן, בהחלט. והמאמנים רוצים לנצח את המשחק הזה, משחקים על כל הקופה וזה לטובתנו. בן ביטון רצה לשנות כיוון אבל לא דייק במסירה. עכשיו מתן אוחיון לוואקמה. אוחיון דוהר קדימה, יש לו כוח, הוא נכנס לא מזמן. וואקמה לרדי. רדי מגביע ודקל קינן מרחיק עד אובן. אוחיון בצד שמאל, די חופשי, ההגנה של חיפה לא ממש רואה אותו. הנה הכדור אצלו. וואקמה מחזיר לו, עדיין מתן אוחיון. אין עבירה, לא הייתה עבירה עכשיו. אפשר לומר בוודאות. אבל באר שבע עכשיו מחזיקה בכדור וממשיכה לייצר עוד ועוד הזדמנויות. מה שבולט עכשיו, עמיחי, זה הכושר גופני של באר שבע. באר שבע מתחילה לקטוש את חיפה והם משחקים, מנסים לייצר את הפתרון בהתקפה, אבל הם ממש לא מורידים את הרגל מהגז. איזה יופי של חילוץ של נטע לביא. איזה שחקן הבחור הצעיר הזה. רדי, אובן הולך על בעיטה, לא, שובר שמאלה ומאבד את הכדור. וצק, ריאן, וצק איתו, הוא צריך להחזיר לו את הכדור. הנה הוא עושה את זה. תיקול מצוין של שיר צדק, וזה יהיה כדור חוץ לזכות מכבי חיפה, ממש סמוך לדגל הקרן. הגלישה של צדק פשוט מצוינת, הוא מתזמן נכון את המצב הזה, הוא מבין שהוא לא יכל לעבור אותו במיקום שהוא נמצא, ומקבל את ההחלטה לגלוש ולהרוויח את הכדור, מונע פה התקפה מאוד מסוכנת של חיפה. פלט נוגח לאחור. ועכשיו וואקמה דוהר קדימה. גם לו יש את לוסיו
כעוד אופציה בשפיץ, אבל גם לרוקאביצה עכשיו יש את גליינור פלט לידו, ומכבי חיפה יכולה להבקיע גם מול הפועל באר שבע. רואים כדורים כאלה. מאור בוזגלו קצת נעלם בדקות האחרונות. פעמים מכבי חיפה שיחקה באצטדיון הזה, הפועל באר שבע שיחקה כאן באצטדיון הזה מול מכבי חיפה, אבל היא לא ניצחה אף פעם. תיקו 1 ו4 הפסדים. מה שאומר שיכול להיות שנקודה היום היא נקודה טובה. אגב, חייבים לומר, על פי המשחק, התוצאה העכשווית היא הוגנת. משקפת, לגמרי. עבירה של קגלמאכר על מתן אוחיון, כדור חופשי לבאר שבע כשנותרו עוד 20 דקות לסיום ההתמודדות. מיגל ויטו, אוחיון, רדי, לאובן, וואקמה, עוד מעט גם שובל גוזלן יצטרף להתקפה של מכבי חיפה. מולנשטיין רוצה לנצח את המשחק הזה. רצק, עד פלט, פלט לריאן, ושוב חיפה יוצאת קדימה. רועי קהת נחלש במחצית השנייה. יכול להיות שהוא יהיה מוחלף. תכף נדע. בינתיים אהרן רדי ללוסיו. בואו נראה מה הברזילאי עושה. רועי קהת. הוא נותן לביטון. ביטון לא מדייק. עוד הזדמנות. לאוגו. לא רק גוזלן, גם פירס מוגרבי. זה יהיה חילוף כפול של מולנשטיין. אומר הכל, הוא מאמין שהוא יכול לנצח את המשחק הזה והולך... רובן בועט! וואו, וגם כמעט פוגע. איזה יופי של ניסיון של הקשר הרומני של באר שבע. אופיד לאובן. עוד איום של באר שבע מחוץ לרחבה. הם לא מצליחים לייצר את הכדורים פנימה ולאיום ישיר מול שחקני ההגנה, ולכן הוא מנסה מרחוק. איום טוב, לא מדויק, אבל החילוף הזה בעיניי זה סיפור המשחק מבחינתו של מילשטיין. הוא מאמין שהוא יכול לנצח את המשחק הזה, עושה שני חילופים, שני שחקנים סופר קדמיים. הנה החילוף הכפול. כמו שחשבנו, רועי קהת התעייף, מפנה את מקומו, וגם אסמאעיל ריאן שנתן יופי של 70 דקות, לא הפסיק לרוץ, עזר הרבה בהגנה וגם בהתקפה. משחק טוב לריאן, שובל גוזלן במקומו. תראה, אנחנו כל הזמן מדברים על העניין הזה של עומק. תראה את העומק של חיפה. חיפה מכניסה גם שחקנים טובים מאוד מבחוץ, מה שזה אומר שיש להם איכות גם על הספסל, ויהיה מעניין לראות כיצד מתפקדים עכשיו. הוא הולך על כל הקופה, הוא מאמין שהם יכולים לנצח את המשחק הזה. 25,623 צופים הגיעו הערב לאצטדיון בחיפה. מולנשטיין משלים את מכסת החילופים שלו, לבחר עדיין נותר חילוף אחד. במערך שעכשיו אנחנו רואים חיפה זה 4-4-2, גם עם רוקאביצה וגם עם פלט, שני חלוצים. דיברתי לך בהפסקה שאני מתגעגע על השיטה הזו שבהרבה מאוד שנים שיחקו ככה עם שני חלוצים, למרות שאתה יודע, האפיון של רוקאביצה הוא שחקן צעד, אבל היום הוא מתופקד כשחקן מרכז. הם שניהם באמצע, גם גוזלן הוא חלוץ שיודע להפגיע, וגם מוגרבי יש לו כלים התקפיים סופר משמעותיים בחיפה. במהירות מוגרבי אמור להכניס למשחק ההתקפה של מכבי חיפה. הוא היה האיש המצטיין במחזור הראשון מול הפועל תל אביב. רובן מאבד. הנה מוגרבי עם נגיעה ראשונה. וצק.
הדס מוגרבי. מול מתן אוחיון. קגלמאכר מצטרף מהקו האחורי, הולך על בעיטה, וזה יהיה כדור חוץ. קגלמאכר, לבצק. באה טובה, אבל גורש בטוח בעצמו והכדור אצלו. וואקמה. ביטון. רובן שם מתחכם ומאבד את זה לגליינור פלט. מה יעשה פלט? ולמוגרבי. עדיין מוגרבי. הנה המסירה. מוסה מרים ראש, מגביע! וגוזלן מחמיץ ממצב שחלוץ לא יכול להרשות לעצמו להחמיץ. איזו החטאה של שובל גוזלן בנגיעה הראשונה שלו בכדור מול שער כמעט ריק. מדהים, אבל כל המהלך הזה מתחיל עם מוגרבי. הכי יפה של חיפה היום. תראה את הנוכחות שלהם ברחבה, של שחקני חיפה. היו לו 3 אופציות למסירה, הוא בוחר את המסירה הנכונה, מעביר את הכדור. גוזלן חייב להפתיע את השער הזה. אני לא זוכר בעונה שעברה וגם בעונה הנוכחית קבוצה, ואני לא מדבר על מכבי תל אביב, שבאה נגד הפועל באר שבע לנצח את באר שבע, ומכבי חיפה עכשיו משחקת בשביל לנצח את המשחק הזה. האם החילוף הבא יעזור לה, דניאלה? זה כן, מיכאל אוחנה נכנס עכשיו במקומו של עובד אורבן, אבל הסיפור בכלל בן סער, שהיה בתמונת ההרכב למשחק הזה, התאכזב לגלות שהוא לא פותח, התאכזב בפעם השנייה, כשברק בכר משנה מערך ומכניס את לוסיו ולא אותו, ובפעם השלישית, כשהוא מבין שהוא לא יהיה אחד משלושת החילופים, הוא יורד מאוד כעוס חזרה אל הספסל מעמדת האחרים, ואפילו קולט איזושהי קללה בדרך. ישתה מים והצטנן לו, אין מה לעשות, כשקבוצה גדולה יש לה כל כך הרבה שחקנים, תמיד יהיו 2-3 מאוכזבים כל שבוע, אין מה לעשות. בוודאי, זה קורה בכל העולם. והם צריכים להבין את זה ולהתרגל, כי האופציה להיות בבאר שבע היא הרבה יותר טובה מלהיות במקום אחר, בטח פה בישראל. מסכים איתך. בינתיים, אלה הדקות שחיפה מראה סימני חיים בצד ההתקפי. שובל גוזלן, אגב, יש לו משחק ראש נהדר. ראיתי אותו כובש כבר שערים נהדרים עם הראש, ועכשיו מיכאל אוחנה, הרכש שהגיע מאשדוד להפועל באר שבע, נתפס שם בחולצה. אולי שמואלביץ' עוד מעט יתחשבן עם מוגרבי על התפיסה הזו. בינתיים הכדור אצל טוני וואקמה. אוגו. וואקמה משאיר לאוגו, אבל וצק מעולה. פשוט מעולה. מעולה. ותשמע, הכניסה של אוחנה מאפשרת לבאר שבע לשחק על מה שדיברתי איתך, על משחק העומק. בואו נשאל אתכם מי השחקן המצטיין בערב הזה, המסמס נכונה, יזכה בפרס, מתנת. אסיקס דיינפלייט, בעלת הטכנולוגיה המהפכנית פלייטפורם. אסיקס, דנזל וושינגטון, קריס פרט. 7 המופלאים בקולנוע. דלתות פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. הקהל הירוק, גם הוא נותן את הפוש האחרון שלו במשחק. אנחנו בדקה 78, עדיין 1-1. האם תהיה לנו כאן הכרעה? יש הזדמנויות טובות. למכבי חיפה הייתה הזדמנות נפלאה לפני כמה דקות, ועכשיו יש לה עוד אחת! איזו יציאה של גורש, זה עדיין לא נגמר, שוב דודו גורש, והוא פוצע שחקן שלו, ושמואלביץ' ממהר לקרוא לצוות הרפואי. זהו בן ביטון שנפגע מהיציאה הזאת של גורש, שים לב. אוי אוי אוי, הוא קיבל פשוט את כל הגוף של גורש לתוך הפרצוף, זה כואב. קודם כל הכניסה של גורש תוקף את הכדור, וזה מה שאתה מצפה ממנו. מציל גול, הוא מציל גול פעמיים. היציאה הראשונה השאירה את באר שבע עם נקודה נכון לעכשיו. ואגב, כשאתה משחק בעמדה הזו, אתה לא חושב על השחקנים לפניך. כשיש לך כדור כזה שזה 1 על 1, גם במחיר שאתה תיפגע, והוא הולך לכדור כדי לסכל את המצב הזה של חיפה. פעולה מצוינת שלו. הוא סיכל אותו מצוין.
ביטון ממשיך לקבל את הטיפול. הוא יצטרך לצאת החוצה להמשך טיפול. ובאר שבע בקרן הזאת תישאר עם שחקן פחות. אני אוהב את ניהול המשחק של מולדשטיין היום, עמיחי. אני חושב שהוא מגיב נכון למשחק, והוא מרגיש שהוא יכול לנצח אותו. הנה הקרן שעולה. שוב גורש מגיע ראשון לכדור. בצק. עוד הגבהה. והנה ה-2-1 של קליינור פלט! מבישול של טוני וואקמה! איזו טעות הוא עשה! פלט מעניש! ומכבי חיפה ממשיכה להיות הכבשה השחורה של באר שבע! 2-1 בדקה ה-80! דקה לפני זה אמרתי לך שאני אוהב את הגישה הזו, שהוא מאמין שהוא יכול לנצח את המשחק. הנוכחות של פלט, נכון שהכדור הזה היה כדור גרבג', אבל מהרגע שהוא נכנס וכל השינויים שהוא עושה, הם מייצרים להם הזדמנויות. וכאן אנחנו רואים את מה עשה פה וואקמה? מה עשה פה? הוא פשוט נגח את זה על פלט, והוא כמו שצריך עושה את זה בצורה נחושה, בועט עם כל הנשמה את הכדור. גורש רק נוגע, ומכבי חיפה בדרך ל3 נקודות יקרות. חוסר מזל מצידו של וואקמה. קודם כל זה טעות של וואקמה וחוסר מזל מצידו של גורש שיש לו משחק טוב. טוען לנגיעת יד אגב של קליינור פלט, אני לא ראיתי שם. אני גם לא ראיתי, נראה את זה בהילוך חוזר, אבל כאן לגורש אין מספיק זמן תגובה ולכן הנגיעה שלו לא מספיק חזקה, אבל זה האיש. אם מכבי חיפה תנצח, מולדשטיין הוא האיש שמנצח את המשחק עבור הקבוצה שלו. נכון החניכים שלו, נכון הכניסה הנהדרת של פלט, אבל בסך הכל הוא הריח שיש לו אפשרות לנצח את המשחק הזה ומשאיר את האופציה הזו בהחלט ריאלית. עכשיו הפועל באר שבע צריכה לרדוף אחרי מכבי חיפה. קליינור פלט עשה את זה גם בשנה שעברה מול הפועל באר שבע בניצחון 2-1 כאן באצטדיון סמי עופר. הוא עושה את זה גם העונה במשחק הראשון. בהחלט. רוקאביצה עכשיו. מכבי חיפה רוצה לחסל את המשחק הזה סופית. הנה ההגבהה של רוקאביצה. ויטור מרחיק עד ג'ון אוגו. ויש לנו כאן 10 דקות אש. מיכאל אוחנה כל כך מהיר עם הכדור. אין נבדל. לוסיו, יציאה גדולה של לויטה. שמע, אוחנה כבר פעמיים כמעט מפשיטים אותו מהחולצה כשהוא רץ עם הכדור. אבל הבנת מדוע הוא הכניס אותו, איזה דריבל מצוין יש לו, הוא משחק לעומק וזה מה שהיה חסר רוב המשחק להפועל באר שבע היום. שוב, הבלימה של לויטה היא טובה מאוד. מוסה עשה גם פעולה מצוינת הגנתית. בוזגלו יגביה את הקרן. הקהל הירוק שורק. ואין קרן, יש כדור של לויטה שעד עכשיו הוא אחד הגיבורים הגדולים של הערב הזה. משחק נקי משגיאות. הנה עוד מבט, שימו לב לידיים של פלט, שום דבר, גם אם הכדור נגע ביד, הוא לא באמת הסיט את הכדור במכוון. זה שער חוקי, זה שער של חלוץ אמיתי. אני חייב לומר לך שאם הייתה צעקה שאומרת לוואקמה, אתה לבד, הוא משאיר את הכדור והכדור יוצא החוצה. הוא היה תחת לחץ, ההרחקה לא מספיק טובה, ופלט פה בשביל להעניש אותו. אני אוהב גם את החגיגות שלו אחרי שערים, מקוריות ויפות. קליינור פלט, 2-1 לזכות מכבי חיפה. האם הפועל באר שבע בדרך להפסד ראשון העונה? רדי, 7 דקות לסיום הזמן החוקי של המשחק. לבחר כבר אין חילופים. אוחיון לרדי. בוזגלו שוב מסתנן, ולויטה יוצא באומץ ולוקח, וגם יקבל שריקה, כי הייתה שם עבירה. אני חייב לומר לך, עמיחי,
אני רואה את לויטה, ואני מסתכל עליו מתחילת העונה ואני רואה אותו היום. אני חייב לומר לך שאני לא חשבתי שהוא יתפקד ברמת התפקוד שהוא מתפקד עכשיו בשער. אני חושב שמגיע לו הרבה מילים טובות על הדרך שבה הוא משחק. הוא משחק במשחק נטול שגיאות. עד שהוא יתאושש, אתם תנצלו את ההזדמנות כדי לבחור את השחקן המצטיין. יש הרבה אופציות בערב הזה, גם בצד הירוק, גם בצד האדום. אחד המסמסים, יזכה בפרס, מתנת. קבוצה לא מחליפים, רכב כן. אוטוסנטר, אופציה ראשונה לרכב יד שנייה. ביטבורגר דרייב עם 0% אלכוהול. ביטה עין ביט. קבוצת צמלת באירוע מחירות של פעם בשנה, 21 ו-22 בספטמבר, גני התערוכה תל אביב. בואו נתענג גם על התמונות היפות וגם על השירה האדירה שבוקעת מן היציעים. אנחנו כבר שבוע שני ברציפות מקבלים את הסחורה בגדול. לפני שבוע נהנינו ממכבי תל אביב וביתר ירושלים שסיפקו לנו 2-2. הערב אנחנו נהנים מהפועל באר שבע ומכבי חיפה, שלפחות עד עכשיו מספקות לנו 3 שערים ו2-1 לזכות הירוקים. באר שבע לא רוצה לחזור הביתה עם ידיים ריקות. זהו אוחנה. כדור נהדר לביטון, הוא נכנס טוב מאוד מיכאל אוחנה. הנה הכדור שעולה לעבר וואקמה, זה מדלג גם מעל קגלמאכר ובוזגלו בועט מעל המסגרת. דיברת על הכניסה של אוחנה, אני בהחלט מסכים איתך. הוא נכנס טוב מאוד למשחק הזה, ואתה רואה שהוא גם משמעותי, כי כל הכדורים בהתקפה של באר שבע מהרגע שהוא נכנס למגרש עוברים דרכו, זו הסיבה גם שהוא הכניס אותו למשחק. קגלמאכר כאן טועה, נכון? לא עמד נכון את המרחק. זאת תמונה מדהימה, התמונה הזאת. אתה יודע, אנחנו מסתובבים כאן בטרנר, בטדי, פשוט אווירה מחשמלת. קצת יותר הגיעו לכאן בערב הזה, וכל מי שלא הגיע רואה את זה מהבית, נהנה מכל רגע. מכבי חיפה רוצה אבל להשלים כאן ניצחון, היא לא רוצה לאבד כאן 2 נקודות. מבחינת חיפה זה מציב עבורם, אם הם מנצחים את המשחק הזה, עמיחי, הם מציבים לעצמם רב גבוה. אין יותר הנחות, הם קבוצה מספיק טובה להיות בצמרת הטבלה, אבל אנחנו יודעים, כדורגל, המשחק עדיין לא נגמר, הכל פתוח. זה בדיוק מה שבאר שבע רוצה להראות, שהכל פתוח. שוב אוחנה וביטון, הנה הגבהה שלו, מוסה מרחיק את זה עד ג'ון אוגו, רדי, כדור טוב לבוזגלו מול קגלמאכר, והנגיעה האחרונה היא דווקא של בוזגלו, אומר השופט. הכדור של מכבי חיפה. אני חושב שהדבר... זה האיש שמעולם לא ראה משחק, כי הוא פשוט תמיד עם הגב לקהל. כל אחד והתפקיד שלו. כן, הוא עושה את התפקיד יפה. הם יחזרו הביתה זכותים, האוהדים הירוקים. קרט עולה גבוה, מוגרבי עושה את העבירה על אוחיון. אמרתי לך לפני המשחק שהמשחק הזה הוא מתאים למכבי חיפה, כי מכבי חיפה המבחן שלה יהיה שהיא תשחק נגד קבוצות פחות טובות כאשר היא תצטרך ליזום. הם יצברו את הביטחון שלהם בכל מקרה, גם המשחק הזה לא נגמר בניצחון, יש להם משחק טוב מאוד שמוכיח להם שהם מספיק טובים לתפקד ברמה המיטבית והגבוהה, וזו הדרישה גם שצריכה להיות מהשחקנים הללו. מכבי חיפה לדעתי היום זה משחק שהוא צומת מרכזי עבור המשך העונה. ורק כמובן הייתה על מיגל ויטור שעדיין מחזיק שם את הכתף הימנית. 2 דקות לסיום. רדי לבוזגלו, חזק מדי, גבוה מדי, וזה רק משחק לטובת מכבי חיפה.
הפועל באר שבע מתחילה לאבד תקווה. ואללה לאבד תקווה, תהיה פה תוספת של 3-4 דקות. על הירוק ממשיך בשואו שלו. עבירה של שיר צדק על גליינור פלט. אני חייב לומר לך שאני משוכנע שגם מכבי תל אביב שתצא החוצה בחלק מהמשחקים יהיה לה קשה. אין יותר משחקי חוץ קלים בליגה שלנו, ואנחנו רואים את זה במיוחד ששתי הקבוצות משתתפות במפעלים האירופיים שלהם. כבר בעוד יומיים מצפה למכבי תל אביב משחק קשה, ואנחנו נהיה שם בדוחה כשסכנין תארח אותה למשחק מאוד מאוד מסקרן שהוקדם לו מהמחזור השישי. בינתיים בן ביטון נעצר אצל נטע לביא, יופי של שחקן סולידי ויעיל כל כך בקישור של מכבי חיפה. פצק ללוי. אנחנו בדקה ה-90 של המשחק. מכבי חיפה לא מתפתה, היא מניעה כדור וסוחטת עוד עבירה מלוסיו, והזמן משחק רק לטובתה. דיברת גם על נטע לביא וגם על פצק. שני השחקנים הללו, עמיחי, הם מרכז השדה הסופר משמעותי של מכבי חיפה. הם מתפקדים מצוין גם ביניהם בתיאום טוב. נוסיף לזה את קיאן שמשחק איתה בשלישייה, ואני חושב שהסטתו של קגלמאכר לעמדת המגן והפינוי העמדה הזו לנטע לביא היא נכונה, הוא צריך לשחק שם. רוקאביצה מופקד על הכדורים הנייחים. 4 דקות תוספת זמן התחילו עכשיו. מוגרבי היריבה הבאה של מכבי חיפה תהיה מכבי פתח תקווה ביום שני הבא. משחק סופר מעניין. בוא נראה את מכבי חיפה נגד פתח תקווה כשיש לה כבר 3 ניצחונות. ולהפועל באר שבע מצפה עוד משחק חוץ, הפעם מול בני יהודה. אגב, עוד לפני ששתי הקבוצות האלה שחקו בליגה, ביום חמישי ייפגשו שוב כאן בגביע הטוטו, רבע גמר, משחק ראשון מבין שניים. באר שבע בניסיון להציל את המשחק הזה. אבל הכדור הזה של אוחנה נרדלה יוצא החוצה. כן, אבל חיפה נהייתה פה במזל, כי גם נטע לביא וגם פצק לא היו בעמדות שלהם, ואוחנה קבע את כל המרחק שלו והגיע להזדמנות שיכלה להעניש אותם. הם צריכים להיות הרבה יותר מפוקסים, לא נשאר הרבה זמן, עוד 3 דקות, הם צריכים לגמור את המשחק הזה בשכל. אני רואה שלויטה עושה את זה, הוא מושך זמן, זה תלוי עכשיו במכבי חיפה. פצק. כדור של לביא יוצא החוצה. מתן אוחיון, עבר ימינה. וואקמה. דקל קינן יוצא לתקוף אותו גבוה, ועכשיו גם שובל גוזלן מצטרף למאמץ ההגנתי. 2 דקות מתוך 4 מאחורינו. שיר צדק, כל השחקנים של ברק בכר עכשיו הולכים קדימה. הם יצטרכו להיזהר בצד השני. רדי מבזבז את הכדור עם מסירה מאוד לא חכמה. וואקמה צועק עליו, בוזגלו מניף ידיים. בן ביטון היה ממש פנוי שם, אבל לא היה לו נתיב מסירה, ולכן הוא לא מסר את הכדור, ובהחלט מבחינת חיפה עוד דקה שעוברת לה לקראת השלמת המשימה. גליינור פלט, איזה משחק ראש יש לאיש הזה. חוטף את זה לשיר צדק ודוהר קדימה. מכבי חיפה עם קצת ריכוז יכולה גם להבקיע את השלישי. פלט מקביע, מתן אוחיון מרחיק. עד מיגל ויטור, אנחנו בדקה האחרונה של המשחק. באר שבע עכשיו עם מיכאל אוחנה לעבר לוסיו. ועוד חילוץ מצוין של קגלמאכר, ופירס מוגרבי עכשיו. עכשיו לקרן הוא צריך ללכת. או לשער, או לשער. אפשר גם להבקיע את השלישי. עדיין מוגרבי איבד את המומנטום, ועכשיו זה נכון ללכת לקרן. פלט.
רוקאביצה מחזיר לפלט. מכבי חיפה רק רוצה להעביר את הזמן, אבל היא מאבדת את הכדור בצורה די טיפשית. עוד חצי דקה לסיום המשחק. באר שבע עכשיו לא יכולה להרשות לעצמה לטעות. הכדור אצל בן ביטון. תקל קינן מרחיק את הסכנה. שמואלביץ' מציץ בשעונו. עוד 15 שניות לסיום. ניסיון אחרון בהחלט להפועל באר שבע. הכדור אצל מהרן רדי. האם יהיה לנו כאן שער שוויון על הבאזר? כנראה שלא, כי מכבי חיפה מנצחת את האלופה 2-1. מולנשטיין חוגג, ואתה יודע מה? מגיע להם לנצח. ניצחון גדול לירוקים. אני חושב שמגיע להם לנצח מכמה טעמים, עמיחי. קודם כל הם פתחו את המשחק בפיגור, הם חזרו למשחק, הם היו שווים לאורך כל המשחק נקודה עד אשר הוא עשה את החילוף. וברגע שהוא עשה את החילוף ההתקפי שלו, כשהוא האמין, גם הכניס את פלט, גם את מוגרבי, גם את גוזלן, בשלב הזה הוא הלך, אמרתי לך, הוא הולך all in, הוא הולך על כל הקופה, כי הוא מאמין שהוא יכול לנצח את המשחק, וזו הדרך שבה יש למאמן השפעה על הקבוצה שלו בחילופים. ואנחנו תמיד מדברים על מי שלא מתחיל, צריך לדבר לא על אלה שתמיד מתחילים, אלא אלה שנכנסים ועושים את השינוי בכניסה שלהם. ואלה שנכנסו עשו שינוי נהדר, גם פלט כמובן שכבש את השער, וגם גוזלן ומוגרבי עזרו לו, וכל 14 הירוקים ששיחקו היום נתנו את כל כולם.